טוב, אנחנו פה בסדנה של להיות זכר, ואז כמו שהתחלנו בהתחלה, דיברנו על שאי הוא בנצח ואי היא בהוד, שהמצב של החיבור הכי בסיסי, זה שהזכר נמצא במקום של הנצח, והאישה נמצאת במקום של ההוד. ומתוך זה אמרנו שכשלהיות במקום של הנצח יש איזה שורש, שורש בקו ימין, זה נקרא קו ימין, השורש הנצח זה בחסד, ומשם לחוכמה, ולמעלה מזה, במקום שבקטר שנקרא רצון. ומתוך זה בעצם בנינו את העניין הראשון, נגענו בעניין הראשון שזה רצון, ראינו מטרות, בנינו, כאילו נגענו במטרות שלנו, של החיים שלנו, שאנחנו רוצים להשיג אותם, איך להמיר אותם ליעדים, למדדים, ובעצם לחתור למטה, לחתור למגע, זה היה שיעור הראשון. השיעור השני היה העניין של החוכמה, שזה ערכים. ערכים שבשבילם שאנחנו חייבים אותם, שאנחנו מאמינים בהם, שאנחנו חיים על פיהם כבר עכשיו, ערכים שאנחנו רוצים להשיג. ובעצם ערכים שהם טיפת החיות והחוכמה והזרע שאנחנו רוצים להשאיר בעולם, הרשימו שלנו בעולם. זאת אומרת, במילים אחרות, המטרות שלנו הן מטרות שהמטרה שלהם היא שאת אותם ערכים שאנחנו מאמינים בהם, הם ישירו רשימו בעולם. בסדר? בסדר? מה הכוונה? כאילו, אחרי שדיברנו על מטרות, ואחרי ראינו שיש ערכים שלנו, שאנחנו מאמינים, שאנחנו כבר חיים עכשיו חיים על פיהם, אז בעצם אם ראינו שהמטרות שלנו באיזשהו מקום הם אלו ש... כאילו, מה נשיג אחרי ש... כאילו, מה יקרה? מה יקרה? הערכים שבהם אנחנו מאמינים, הם פשוט יהיה להם רושם בעולם, ישאר רושם. ישארו ילדים. בעצם, כן? Okay. כאילו, הטיפות יהפכו לילדים. ואחרי זה הגענו למידה השלישית שעליה דיברנו, מידת החסד, שזה בעצם זה העניין של להיות נותן. המקום של להיות נותן, להיות משפיע, נותן ולא נוטל, כמו שראינו, ובעצם כאילו חיפשנו את המקום הזה, ודיברנו איך לרכוש את העמדה הזאת, המיומנות הזאת, את האינטליגנציה הזו, להיות נותן במעגלים השונים של החיים שלנו. אני מחבר את זה למה שהיה קודם, את מה אתה נותן, כן? מה אתה נותן למעגלים השונים של החיים שלך? אתה נותן את הערכים שאתה מאמין בהם, וכבר אתה עכשיו חי אותם. המטרות שלך באיזשהו מקום, זה להיות נותן במעגלים השונים של החיים שלך, ולהשפיע שם את הרשימו שלך. הדברים מתחברים. יופי. ומפה, מגיעים בעצם לנצח, שהנצח זה השתלשלות של כל הנ"ל. אז מה זה הנצח? אז כתבתי את זה ככה, המידה שהיא לחתור למגע, לכבוש מטרה, למרות הקושי וללא יחס לזמן. יש עניין של נצח ונצח, ועכשיו נסביר כאילו את המידה אחרי מידה, הנה לא ראיתי את ה... זה משפט שאני מתני, כאילו כתבתי אותו בשבילנו. כשיותר נוח להסביר את זה, מה שנקרא, ואחרי זה נעשה מזה עבודה, כן, דרכנו. אז בעצם הדבר הראשון זה לחתור למגע. זאת אומרת, רבי נחמן אומר שנצח ישראל לא ישקר, זה רק אצל הקדוש ברוך הוא. אצל מידה, אצל בן אדם, שהוא חד במידת הניצחון, זאת אומרת, בן אחות, ההתנצחות, זה ודאי סותר את האמת. זאת אומרת, האמת לא יכולה להתגלות שם. בצורה פשוטה, שאנשים רבים, כאילו מתווכחים, מה שנקרא, אז אף אחד לא שומע את השני, כל אחד מאוד עסוק או בלוכח כמה צודק או להוציא את מה שהוא רוצה להגיד, אבל האמת לא יכולה להתגלות שם. זאת אומרת, השני, לא, זה לא עובר, כן? כשיש מידת התנצחות. זאת אומרת, מידת התנצחות היא בעצם מידת נצח לא מתוקנת. כשאנחנו מדברים מידת הנצח, זה לא התנצחות לשם ההתנצחות, זה, יש לי מטרה מסוימת, ואותה אני רוצה לכבוש. איזה מטרה? המטרה שלי. כפי מה שאמרנו בשיעור הראשון. מידת הנצח זה המידה בנפש שאנחנו יודעים, יש לי מטרה ואני אשיג אותה בסוף. אני אכבוש אותה. אני אצליח להגיע אליה. שמה המטרה? להתקרב, להשגיר? מה המטרה שלך? מה המטרה שאתה עשית בשיעור לפני שלוש מפגשים? זה מטרה והיעדים וזה אותו עיקרון. יש לי מטרה ויש לי יעדים ואני הולך לכיוון הזה. בעצם אני אומר את הדבר הזה, כאילו מה להפוק, מה לא. מטרה זה לא עצם המלחמה, כמו שהיום, כן? כאילו, היום זה ממש כאילו מאוד רלוונטי העניין הזה של ניצחון, כאילו מדברים על זה כל הזמן, נכון? זה לא רק להילחם, זה לא יעזור, כאילו. יש לך מטרה שהיא צריכה להיות ברורה מהשורש, נגיד המטרה אמורה להיות
לכבוש וליישב, ולהעיף משם את מי שצריך להעיף משם, כולם, כאילו. ואז בהקשר למטרה הזו, אתה חותר להשיג את המטרה, זה הניצחון. ולמה זה פותר את הבעיה של רבנו אבי? הוא אומר, מידת הניצחון כמידה שלילית, כי התנצחות, מה שנקרא היום. ואתה סתם מתנגד. לא מידת, לא מידת נצח כמשהו חיובי, אלא התנצחות, מה שנקרא בעברית היום. זה באופן... המקום שאני רק רוצה להתנצח ולא... זה, כן, זה כאילו מידת, מידת הנצח כמו שהיא, בלי, שהיא לא מחוברת לשורש. סתם להילחם, כאילו בלי מטרה. אז זה גם יכול לעשות טוב, כן? לפי אנשים עוד מעט נראה שיש שאדם נלחם, הוא מרגיש שכוחות החיים שלו יוצאים החוצה. אבל זה מידת הנצח, מידת הנצח הטובה היא כזו שהיא מכוונת מטרה. זה לא רק להוציא את האנרגיה שלי כלפי חוץ, כמו שאני יכול לעשות במשחק כדורסל, או האבקות, או אגרוף, כאילו זה. אז זה דבר ראשון. דבר ראשון צריך מטרה, איזה מטרה? אם אתה בואו איזו שאלה, איזה מטרה? המטרה שלפני שלושה מפגשים מצאת על עצמך את המטרה הזו. אוקיי? אז עכשיו, כל תוך שאני מדבר, אז כל אחד מתוך כל המטרות שנזכר, שיקח לו מטרה אחת יותר חשובה בעיניו, כן? או יותר קשה להשגה אפילו. אוקיי? נלך איתה, נמשיך הלאה, ונשתמש במידת הנצח. הדבר השני, אמרנו שזה כאילו לחתור למגע בעצם למרות הקושי. כן, לכבוש את המטרה למרות הקושי. זאת אומרת שמה שצריך להבין שיש, שיש אויב וצריך לזהות אותו. זה כמו היום, נכון? שמספר, מי שמספר שהוא היה בא שם במטכ"ל ואומר מי האויב, או הוא לא יודע, כן? לא יודע בדיוק מי האויב, מה להגיד, כן? לא. צריך לדעת מי האויב, מה הדבר שמפריע לי להשיג את אותה מטרה. אחרי שאני יודע מה המטרה, אז צריך לדעת מה האויב שמפריע להשיג את אותה מטרה. אז טוב, אם זה מלחמה כללית זה מאוד קל, אתה לא יודע אם זה קל, כן, אבל כן, נגיד לנו זה קל, אוקיי? האויב זה כל מי שאויב שלנו, כן? כל האויב הלאומי של הלאום שלנו. אבל באופן פרטי, איך אני יודע מי האויב שלי? זאת אומרת, איך אני יודע מי הדבר שמונע אותי, שמפריע אותי להשיג את המטרות שלי? ושבו אני צריך להילחם. זה בעצם, לא? נכון, אבל מה זה? זה חמקמק, כאילו. רוב הפעם, ויש תורה של רבנו שקורא לזה משה ניגש אל הערפל, כי שם האלוקים. זאת אומרת, משה רבנו הוא הדעת, הוא נכנס אל הערפל, אל המקום בעצם של הקושי, של הפחד, יש פה עניין עם פחד, אבל נסביר, נראה זה. כי שם האלוקים, שם הוא נמצא את אלוקים, שם הוא יצליח להמתיק את הדין, שם הוא יצליח לחתור למגע. אז איך מוצאים את זה בתוך הנפש? אז תקלו איזה בצורה פשוטה, אני שואל שאלה פשוטה כזו, אם היה לך עוד 50% אומץ, מה היית עושה? יש, ממש. יש לך תשובה. בקשר למטרה או בלי קשר? בקשר למטרה, לא, בלי קשר אפילו. סתם ככה. כן. אפילו בשביל לגלות את המטרה. כל דבר. יהיה לך עוד 50% אומץ, מה היית עושה? יש? אוי. אבל זה ישר פורק אותי למקום כאילו... טוב, לפחות אתה יודע מה המטרה. עסקי, סלש, מקצועי. אם זה שלך, אם זה מה ש... שם זה זרק אותי. אם זה זרק אותך לשם, זאת אומרת, זה מה שאתה צריך... כי אם היה לך עוד אומץ, בזה היית, לשם היית משתמש, נכון? משהו כזה. לא כולם משתמשים לשם, יש כאלה שעושים דברים אחרים. אבל לך זה ככה. שיש לי מי להוציא למה יש את המטרות שלי, זה לא אומץ, זה משהו אחר, אבל... מתי נדבר על אומץ, אני אסביר למה, אוקיי? נכון, יכול להיות שדברים אחרים גם חיצוניים, אבל אני מדבר פה על אויב פנימי באמת. אבל שהאויב הפנימי שלי הוא לא אומץ? לא, האומץ, אני אסביר את השאלה, נגיד... נגיד מישהו, נגיד האומץ שלי, זה... לקחת הלוואה ולהשקיע בעסק שלי, מישהו יגיד. אוקיי? אז אני, זה האומץ שאני צריך. חייל בקרב צריך אומץ, נכון? כנגד מה הוא צריך אומץ? כנגד אויבים. אם אני יודע מה האומץ שלי, אני יכול לדעת מה הפחד שלי. זאת אומרת, אם אני אומר שהאומץ שאני צריך זה להיות מוכן להשקיע בעצמי, אפילו לקחת הלוואות ולהתחייב על זה, אז מה הפחד שלי? ממון כאילו. אתה לא תצליח. כלכלי, כאילו. כן? ואז אני מתחיל לבדוק, כן? אני אומר, רואה, כל מיני דברים בחיים, כל מיני מטרות שלי, אם היה לי יותר אומץ, מה הייתי פועל שם? אני מתחיל לגלות שזה כמעט על פי רוב, כן, איזו נקודה של פחד, אותו נושא של פחד, שמלווה אותי ובעצם חוסם אותי בכל אותם מקומות מלהגיע למטרה שלי. אתה אומר שהפחד כלכלי? זה דוגמה, כן. דוגמה. כן, רק דוגמה, כן, יש מישהו ש... לא, כאילו, השורש של הפחד. זה שורש הפחד שלך. אם מי שאומר שאצלו האומץ שלו זה לקחת השקעה והלוואה בשביל מתוך שהוא מאמין במה שהוא צריך לעשות, כאילו בעסק שלו, אז יכול להיות שהפחד שלו, או פחד להאמין בעצמו, כן. או, הוא יודע לבד, כן? או הפחד
כאילו בעצם להוציא כסף, זה גם יכול להיות כזה דבר. כל אחד, אין בזה משהו כללי, זה משהו פרטי. זאת אומרת, אתה בעצמך, אם מצאת מה הדבר של האומץ שאתה צריך לעשות, הפעולה של האומץ, שעוד 50% אומץ, מה היית עושה, תוכל לבד לזהות מהפחד. את מה שעברת תוך כדי, רבי נחמן קורא לזה, שנגיד מישהו יש לו, הוא מדבר על קמצנות ורחמנות, אומר שאדם נותן צדקה, הוא צריך לשבור את האכזריות שבו. זאת אומרת, עושה איזו פעולה, שאתה אומר, בגלל שאלתי, יש עוד 50 אומץ, היית עושה פעולה, ואז מה היה קורה, מה היית שובר שם? הייתי שובר את הפחד מזה, שובר את הפחד מזה, לבד, אתה יודע את התשובה לבד לזה. אז בעצם שתי השאלות האלו, כן, השאלה הראשונה זה מה הייתי עושה, וזה הגיים צ'יינג'ר. כי אם אתה שואל אותך שם עוד 50% מה היית עושה, קורא לוודאי שזה מה שאתה צריך לעשות. כן, וזה זה מה שיגרום לך לקפיצה קוונטית. זאת אומרת, קפיצה כזו שלא לפי סדר המדורג שלך, אלא בעצם אתה צריך לעלות מעל הפחד. אז זה אחד, והדבר השני, אתה מחפש את הפחד שנמצא מאחורה, שבשביל זה צריך את האומץ. ואז אתה יודע מה המניע שלך, מה מונע שלך. ועכשיו אני חוזר מדעת הנצח, מה מדעת הנצח? יש לי מטרה, אני חותר למרגע, חותר לכבוש את המטרה הזו, למרות הקושי. עכשיו, איך אני עושה? מה אני עושה עכשיו? שיש לי בעצם, עכשיו אני יודע לזהות את האויב, אני יודע לזהות את הפחד, אני יודע לזהות את הקושי, ושאני צריך בעצם להתגבר עליו. אז מה אני עושה ומה אני לא עושה? אז אני מדוע שיש שלוש דרכים, דרכי מילוט, מה שנקרא הישרדותיות, כשבן אדם היה נכנס לשדה קרב בעבר או בהווה, שלוש הדרכים הלא טובות שהוא עובד איתם, מה שנקרא היום, כן, פריז, פלייט ופייט, נכון? פריז הכוונה שבעצם הוא קופה, והמשך זה במערכת יחסים, זה הכוונה מרצה. הוא מקפיא את הישיות שלו ומתחיל לרצות. כן, זה במערכת יחסים. פלייט זה פתאום הוא נהיה מופף כזה ונכנס לאיזה או ניתוקים, או שהוא נהיה כזה רוחני ובעצם לא רלוונטי. כן? פלייט זה אף. כן, אף, כן. ופייט זה שפשוט הוא נלחם. עכשיו, הפייט זה מה שאמרתי בהתחלה קודם, מדעת ההתנצחות, הניצחון הלא טובה. כן? הפייט זה פשוט הוא סתם נלחם, כאילו, כן? סתם כועס, כאילו, מה שנקרא. נכנס למין מגננה כזאת שהוא פשוט... הוא נלחם, כן. זה לא למטרה, אבל, כן? כי מדעת הנצח הטובה היא כזו שאתה חותר למגע ל... יש גם עוד תוספת, יש עצם של פלואו. שמה זה? פלואו זה כאילו הנקודה שאתה... בעצם בסוג של, נראה לי מה שאני מכיר, כאילו יש פריז, פלייט, פייט, או פלואו. יש לזה זרימה. פלואו זה כאילו זרימה... נביאה. בדיוק. זה לטוב, כאילו. כן, זה נקודה טובה. או, הנקודה לטוב, כאילו הדרך הנכונה בעצם. בתוך הארבעה, מבין השלושה האלה, כאילו זה F נוספת שהיא כאילו... כי יש נקודה הרי בריאה בפריז. זאת אומרת, זה לא רק נקודות לא טובות, יש נקודות שאתה צריך כאילו... נגיד, פריז זה גם יכול להיות התבוננות, כאילו, אני בקופה למען... יפה. התבוננות, יש... להילחם ודאי צריך. יש להילחם במקום שאתה... רק כאילו, שזה יהיה מכוון מטרה. נקודה בנפש, אתה נלחם על כאילו משהו שאתה צריך להשיג. על מטרה. כן, ויש גם... יש גם כאילו... כאילו... הפייט. הפלייט, שזה בעצם הפלואו, זאת אומרת, להיות ב... לזרום עם זה. פלואו, ויש גם... לא, מה, איך אומרים בריחה? מה זה הפריחה? הפלייט. הפלייט זה בריחה. זה הפלייט, זה בריחה. להתנתק. הניתוק, שזה גם חשוב, כי זה יכול להיות לשכוח לדוגמה, או יכול להיות להגיד, כי הקשר הזה לא מטיב איתי כרגע, זה חבר שהוא, לא יודע, מעשן סמים, ואני צריך כאילו להתנתק ממנו, כאילו, לא עושה לי טוב. כן. אז, חזק. אז בעצם אתה אומר, שאל מול כל זה, אז אמרנו שמידת הנצח הטובה זה כזו שיש לי מטרה, אני חוטא לכבוש, כאילו להצליח לכבוש אותה, למרות הקושי, אני לא עושה אחד מהדברים הקודמים, זאת אומרת, של ניתוק, או ריצוי, או כאילו מלחמה שהיא מלחמה, כן, סתם מאבקים, מאבקי כוח, מה שנקרא, אלא אני בעצם נכנס לאיזשהו פלואו קראת, זה כתוב חיבור פנימי, התבוננות, ובעצם ממשיך לחתור למגע, כאילו. ומה שאמרתי על ה-50% אומץ, זה המקום של ה... זה ה-game changer, זה מה שיכול לעזור לנו שם, כאילו בעצם, לדעת מה אנחנו צריכים לעשות. אז עכשיו אני רוצה לדבר קצת על עניין של, עוד קצת עניין של נצח, המידה של לנצח, נצח זה קשור גם לנצחיות. יש פה משהו עם זמן, שקשור לזמן. כאילו, או פעם, הצורה השלילית של זה, נאמר שנצח זה, כאילו לנצח, הכוונה היא להצליח.
כן? בגלל שפספסתי, אז אני כבר לא מצליח. אבל לא בדיוק ככה, כי באמת מידת הנצח קשור לנצחיות, שכביכול לא תלויה בזמן, או מעל הזמן. ואני אומר אחרות, אני יודע שאני אכבוש את זה. במוקדם המאוחר, אני יודע שזה יקרה. שכב כערי וכלבי מהקימנו, יהודה, כן? יהודה, הדמות של המנהיג, שמנהיג חלת מידת הנצח, כאילו נעימות, נעימות במנחה נצח. דוד המלך, הדמות של המנהיג, היא דמות כזו שהוא שוכב ומחכה לרגע. כי הוא יודע שלא משנה מה, בסוף הוא יתפוס את הצבי הזה. אז זאת אומרת, זה במיני אחרות, מידת הנצח שלנו היא זו שנותנת לנו ודאות שבוודאי נצליח לכבוש. בוודאי. במוקדם או אחר, בעצם אני יודע בוודאות שזה יקרה, אין מצב שלא. ורק השאלה מתי זה יקרה, ואני מחכה בסבלנות שיפתח חלון הזדמנויות. כשהוא יפתח, אני קופץ פנימה. ממילא אני מבין שאני יכול עכשיו לזהות מאוד בקלות איפה אני צריך להפעיל מידת הנצח, או איפה היא חלשה. איפה? איפה שיש ייאוש. ייאוש? כן. מה זה ייאוש? ייאוש אומר, אני לא יכול, זה בלתי אפשרי, המצב גרוע. כן, המצב לא יכול להיות... איזה טעם יפה, יואו, איזה... כן, המצב לא יכול... איזה בריכוז יש לך. המצב לא יכול להיות, כאילו, המצב אבוד באיזשהו מקום. עכשיו, למה זה קורה הייאוש הזה? כי אין נצח. כי מי שיש לו נצח, הוא בחיים לא יכול להתייאש, מה יכול כבר לקרות, כאילו. בסוף, ודאי שאני אכבוש את המטרה שלי. מבינים? נסתכל על המצב שלנו היום. אספר לכם, זה מה שקרה לי בשבועות האחרונים. זה גם לי להבין את העניין הזה. כן, בשבועות האחרונים, אתה מסתכל על המצב, אתה אומר, שמה, כאילו, איך אפשר להוציא חצי מהפלונטר הזה, כאילו. כן, כן, שהראש כאילו חולה, והגוף בריא, אבל הראש חולה, וכל מה שהגוף מנסים להזרים קצת חיות למעלה, שאנחנו עושים לו כפד ראשו, כאילו. כאילו, ואז אמרתי, אם אני מתייאש, זה כי מידת הנצח לא פעילה שם. מידת הנצח אומרת שהטוב של עם ישראל יקרה בסוף. איך, מתי, לא יודע, אבל זה יקרה. אני מחכה בסבלנות, שפתח לנו הזדמנויות, נקפוץ. ופה זה קשור לעניין של הזמן. כמה זמן לוקח? כמה זמן ייקח למציאות שלנו היום להשתנות, ב-180 מעלות? אף אחד לא יודע. זה יכול להיות אפילו יום. כן, כן. הרי המהפך שהבינו בשמחת תורה, זה מהפך של יום בעצם, שהפך את כל המחשב, אם לפני כן היינו בסקאלה של פירוד ואחדות, 100, מעל כיוון האדום, כן, במצב של פירוד. ובא שמחת תורה עשה אותנו כאילו אפס, כאילו בעצם אחדות, האדום של האחדות כאילו בעצם. כאילו הכי גבוה. הפכת הכל. הפכת הכל. זאת אומרת, ברגע שאתה מאמין במשהו, יש לך נצח, זה יכול להתהפך. יש פה רק צריך לחכות, חלון הזדמנויות. סבלנות. סבלנות. וכמו שאומרים היום, מי נצח במלחמה הזו פה שיש לנו בעזה? מי שיש לו סבלנות. מי שמאמין בצדקת דרכו, שיש לו מטרה ברורה שהוא יודע, ושהוא הולך לה בכל הכוח, ושלא אכפת לו מהזמן. כן, שהזמן לא מטריד אותו, כי הוא יודע שאני בסוף אעשה את זה. ודווקא כשלא מטריד אותך הזמן, אז אתה יכול לעשות את זה כמו שצריך גם בזמן. אתה לא תמשוך, אתה לא תמשוך את זה. כאילו, מה שאני מבין, הקליפה, זה הניצחון, זה כאילו להחזיר את החטופים עכשיו. נכון. כאילו העכשיו הזה, שהוא כאילו מיידי, והוא לא ניצח, כאילו צריך להבין שיש תהליך בניצחון. נכון. וגם עלה לי כאילו המילה עקביות, אולי זה חלק מהרפואה על ה... כי משהו בנצח הוא עקבי, הוא חוזר על עצמו. בדיוק. השמש תמיד זורחת, תמיד היא שוקעת. אני לא מפסיק לזוז. זה גם מה, זה לא קשור לזמן. אני כל הזמן זה לצורך המטרה. מה, הקצב שאני זז? תלוי בכל מיני דברים, אבל אני לא מפסיק לזוז, כן? אין לי שום סיבה שאני אפסיק לזוז. כי אני מאמין ב-200% שאני הולך להגיד לכבוש את המטרה. וממש זה הדרך להשיג את זה, כן? תחשוב במקום שאתה בוא אתה קצת מיואש, שם צריך להפעיל את מידת הנצח. זה גם אפילו... ואין לה זמן. הייאוש, זה העקביות שלך. לא, אני קמתי לא טוב, אבל העקביות, אני קם עכשיו עושה, מניח תפילין. הולך לדבול, מניח תפילין, כן. ועושה נכון. את העקביות של הזה, זה נותן לי כוח לייאוש. נכון. אני אגיד עוד משהו שגם קשור למתן תורה שעוד מעט, כאילו בשבועות. הרבה אנחנו מדברים של הניסיון של הרוח, של הרוחניות, זה להחזיק מעמד שקשה.
הטענה של יש הזה לא רק רוחני, זה גם מאוד נפשי. זאת אומרת, אם אתה מחזיק עם ידעת הנצח בנפש שלך, אז נצח בנפש זה יכול להיות גם כלפי האויבים בעזה, זה יכול להיות כלפי הצלחה הכלכלית שלך, ששם צריך גם יזם טוב, זה מישהו כזה, איש ביזנסמן, כן, איש סכן טוב, זה כזה שיש לו, הוא בטוח עצמו שהוא יצליח, וכל השאלה איך, וגם שהוא נכשל, זה רק הוא לומד, הוא משלם את המחיר לימוד, כן, לא יותר מזה, כן. כי הוא ימשיך הלאה, זה לא, שום דבר לא יכול לעצור אותו, כי הוא יודע שבסוף הוא יצליח. וגם ברוחניות, ברגע שאתה שם את המוקד על רוחניות, על עבודת השם, טוב, יש רצו, עליות, ירידות, אבל ברגע שיש לך מידת הנצח, אתה אומר, מה יכול לקרות, כאילו, אני, לשם אני הולך, כאילו. כן, אני עובד השם אמיתי, זה בטוח לי. ב-200%, כאילו. כאילו, זה מידה בנפש, כאילו, שצריך לאחוז אותה, גם, אולי בעיקר, אבל גם, כן, שהמוקד של החיים שלך רוחני. ועכשיו אני רוצה בעצם לסיים ונעשה את הפעילות, מה שנקרא, כן? בעצם, כשחושבים על זה, מבשריך זה אלוקה, ואחד הדברים שהם הכי, הכי במידת הנצח, בפיזיק, כן? איפה רואים את זה? זה שזרע צריך להגיע לביצית. ובעצם הוא מכוון מטרה לחלוטין, והוא מתקדם לשם. יש עוד דימור עוד הרבה וזה וכן, ובעצם הוא הולך לכיוון הזה עד שבסוף, הוא נכנס למקום הזה, כאילו, הוא נכנס לאותה ביצית, זה מה שצריך, זה אלוקה. גם כבני זוג יש את המקום הזה, כשאתה רוצה להגיע ללב, מה שנקרא, של אשתך, ואתה צריך כאילו, אתה חותר למגע לשם, כאילו, וזה יגיע ללב שלו. ובעצם, כמו שאמרנו, זה, כאילו, בזה אנחנו בעצם חותמים את הסדנה של להיות זכר. זה איכות שהיא לא, היא עוד לפני הזוגיות, כן? זה איכות שלנו כזכרים, לסמן מטרה אמיתית לנו, זאת אומרת, לזהות מטרה אמיתית בתוכנו, מטרה של ערכים שאנחנו רוצים להשריש פה ולהשאיר פה ראש עם המציאות, זאת אומרת, להביא דבלדות, ולעשות זה מתוך נתינה וחסד, ולעשות זה באופן כזה בלתי, זאת אומרת, שהוא עם מידת הנצח, עם הסבלנות והעקשנות והעקביות וחתירה למגע, בעצם. ואז בעצם מה שאנחנו נעשה עכשיו, תחלק לזוגות, כן? וכל אחד ספר השני בעצם על מטרה שעליה הוא, שם הוא רוצה לשים את ה... היום הזה הוא רוצה לעבוד. היום? כן. לעבוד רק ביחד, כזוגות. שאלה תהיה, השאלה הראשונה תהיה, מה המטרה? כן, איזה מטרה, מכל מה שדיברת עד במפגש הראשון, איזה מטרה, בחר אחת שחשובה לך. השאלה השנייה, אם היה לך עוד 50% אומץ, מה היית פועל כדי להשיג אותה? שאלה השלישית תהיה, כמובן, מה הפחד שמפריע לך? כן, מה המניע, מה מעכב? כן, כמובן, זה הצד השני שאתה מטבע, כן? והדבר הזה פשוט לצאת לדרך. שמה לצאת לדרך, אני אעשה את זה פה, כשאתה רציתי פה את הבריכה, כן, אנחנו ניכנס. ובעצם, אחרי שמתחקים לזוגות והכל ברור, אז בעצם אני אומר, אני לוקח, אני זוג עם יונתן, אני לוקח את המטרה שלך, אתה נמצא בקצה השני, בפינה השנייה, ואתה צריך להגיע אליי, כאילו. אבל אנחנו 4 זוגות עוברת אחת, כל אחד בפינה אחרת. חזק. וכל אחד צריך להגיע למטרה, זאת אומרת, בעצם לבן זוג שלו, שם נמצא המטרה, כן? והוא צריך לשחות. בעקשנות. בעקשנות. מישהו שוחה נגדך, כאילו, כן? ונדעים לך להגיע? או כל אחד עושה לכיוון אחר, כן? נכנסה לי מפגש. אז בהתחלה, שימו לב, בהתחלה... אני אסביע מישהו פה. לא, לא, זה צריך מציל. אני... כן? אני ידידה. אז עכשיו בהתחלה, לא צריך להגיע מהר, אגב, אין פה עניין של זמן, כן? אבל צריך זה בלי זמן. אז בהתחלה, דווקא שימו לב, בהתחלה, מי הראשונים שיחתרו בעצם מטרה, זה אלו שיש להם את המטרה עצמה. להיות כלי קיבול. גם זה נצח. אני אחתור עד הקצה השני, כדי להיות כלי קיבול למטרה שלך. כן? רגע, לא הבנתי את הנושא של אותו, אני עדיין במכות של במים, אבל זה התנגדות כאילו? מה מתנגד לי? מה מתנגד לך? בעצם עוד 3 אנשים שלהם ברצונות אחרים, ואתה צריך להיות ממוקד מטרה למקום שלך, והולך למטרה. למרות... בשלב הזה אני אבין. נתחיל מהתרגיל בזוגות. אז בזה אנחנו בעצם מסיימים, כן, זה יהיה התרגיל, אבל אנחנו נעשה את זה פה
מעיין. ואז אני מסיים, אני בעצם מסכם את כל מה שלנו עד היום. אנחנו מסיים עכשיו את הסדנה של להיות זכר, שבעצם זה סדנה של קו ימין, מתחיל מהרצון, שזו המטרה הפנימית שיש לנו בתוכנו מטרות, עם חתירה למגע של יעדים ומדדים ומשימות. השנייה אחרי זה הערכים, שזה כנגד החוכמה. מה החוכמה שאנחנו רוצים להביא, מה הערכים שאנחנו רוצים להביא לעולם. לשים שם את הרושם שלנו. הצורה שעושים את זה די חסד, להיות נותן ולא נוטל. והאופן שעושים את זה בפועל, שזה מתנגש במציאות, זה ידי מידת הנצח. זה, בזה אנחנו מסיימים את הקו ימין. מה שאנחנו הולכים לעשות מפעם הבאה, זה בעצם קו השמאל, אנחנו עדיין חפשים שם לזה. משהו כמו... אני חשבתי לקרוא לסדנה שלנו, למצוא את האריה שבך, והשני זה להתייחס ללוויה שבך. להתייחס. אז בגלל שאני רוצה בלשון זכר, אז יהיה, אני חושב, לרכוש מיומנויות נקביות. המילה אישה ללוויה, אתה לקחת להתרשם. במילה אחרות, כן, ומה שאנחנו נעשה בפעם... זה כל ההבדל. מה שאנחנו נעשה בסדנה הבאה, זה יהיה בדיוק זה כנגד זה, מול הרצון יהיה עונג, מול הערכים. הוא מגיע, הוא לא מהכתר. עונג הוא בכתר, אחד מהכתרים, כן, אחד מהכתרים. ומול הצד השמאלי של הכתר בעצם. מול החוכמה והערכים היא העניין של רחמים והרחם. אוקיי. שזה המקום האימהי, הרחם. מול החסד היא המקום של הגבורה. עזר כנגדו. האישה היא גבורה. כנגדו. היא עזר, בפשט הכוונה שהיא עזר בזה שהיא כנגדו. כן, ומול הנצח יהיה עניין של הוד. יתרק, אתה תראה איזה כבוד יש שם. אתה חושב שאתה תבורתך כבוד. מול הנצח יהיה את העניין של ההוד. כמו שאמרנו שבסוף אי הוא בנצח ואי בהוד. והמטרה היא בעצם לרכוש, לנסות לרכוש או להכיר את הצד השמאלי של המפה, מה שנקרא, כדי שבסוף בזוגיות אתה יכול לפשוט לזהות את זה, כן, בהתקללות. אחרי שנסיים את הצד השמאלי, נלך על הצד של הדוח, של בריח התיכון, סדנת בריח התיכון, שתתחיל בעצם בכתר העליון של הזהות, של האמונה והאמון. יורד לעניין של הדת, של שוב הדת. משם לתפארת, שזה עניין של התקללות, ויסוד, שזה השפעה, ומלכות מעשית. אז זה יהיה עוד חזון למועד. עד כאן. רגע, עכשיו צריך עוד נספיק. עכשיו נכנסים. אבל? רגע, עכשיו עביד. לעצור? מה שעשה? נספיק. כן.